דיברנו על הרעיון שאנחנו באמת נשמה ולא גוף. אז פעם תיארתי את הדבר לפי המדרש. בואו ניתן דוגמה ממשית שחז"ל אומרים לנו להראות לנו ולהמחיש לנו את הרעיון הזה. אז פעם היה רבי היה הרבי, רבי הלל. רבי הלל נתן שיעור. בסדר, בעצם השיעור הוא אומר שהוא צריך לקחת הפסקה. למה הוא לוקח הפסקה? אז הוא אמר לתלמידים, אני צריך לקחת עכשיו לדאוג לאכסניה שלי. שאני מתגורר אצלו, בסדר? התלמידים רצו לדעת מי האכסניה, הם עקבו אחריו, הלכו, ראו אותו, נכנס לבית, ויושב לאכול ארוחת צהריים. אחרי שהוא גמר, כמובן, חיכו שיגמור, יצא החוצה, חזר לישיבה, שאלו אותו, רבי, ילמדנו רבינו? אמרת שאתה הולך לדאוג לאכסניה שלך, ואתה ישבת ואכלת. אז הוא אמר, כן, אני נשמה וגוף, הנשמה שלי בתוך הגוף. הגוף היא בעצם זרת אכסניה. זה רק דבר זמני, צריך לדאוג לאכסניה. לכן גם צריך לעשות התעמלות, צריך לאכול כמו שצריך, אבל זה רק כדי שעכשיו מה ששומר את הנשמה שלי, כל עוד שאני צריך להיות כאן בעולם הזה, יקבל את מה שצריך.